שאלה, ככה בינינו. אתם יודעים איך קוראים לראש הממשלה? יפה. ומי זה שר החוץ? טוב, זה קצת יותר קשה לזכור. ואת שר התקשורת אתם מכירים? אני אקדים אתכם. כנראה שהתשובה היא לא. אבל אל תרגישו רע עם זה. ומה לגבי שופטי בית המשפט העליון? האם אתם מכירים שם של שופט או שופטת שמכהנים היום בבית המשפט העליון? סקר שנעשה בארצות הברית גילה כי כמעט 60% אמריקאים לא מכירים אפילו שם של שופט אחד בבית המשפט העליון. האמריקאי, לא הישראלי. אבל בארצות הברית יש רק 9 כאלו. בישראל יש 15 שופטים מכהנים. ולכן אולי בכל זאת כדאי שתכירו מי הם אלו היושבים בבית המשפט העליון הישראלי. למה אתם שואלים? כי בידם להכריע בסוגיות הפוליטיות החשובות ביותר במדינה. קצת סדר. מערכת המשפט בישראל מורכבת מ3 ערכאות משפטיות. הערכאה הנמוכה ביותר היא בית המשפט השלום, מעליה בית המשפט המחוזי, ומעליה, טוב נו, בית המשפט העליון. בית המשפט העליון משמש בעשרות תפקידים, אבל יש לו תפקיד אחד מאוד חשוב. כל כך חשוב שהתפקיד הזה הפך להיות שם נרדף לבית המשפט העליון, בג"ץ, בית המשפט הגבוה לצדק. בית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ משמש בתור מסגרת בה מוגשות טענות של אזרחים כנגד השלטון. אני אסביר. אם מישהו רוצה לטעון כנגד אדם אחר כי הוא פגע בו, למשל הפר חוזה או גרם לו נזק כלשהו, הוא יכול לתבוע אותו בבית המשפט השלום או בבית המשפט המחוזי. אבל אם לאדם יש טענה כנגד השלטון, במקרה כזה, בתנאים מסוימים, הוא יגיש את הטענה שלו לבית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ. בז'רגון המקצועי קוראים לזה עתירה, עותרים לבג"ץ. על מה עותרים? על כל בעיה שעולה בהתנהלות השלטון. תשאלו, מה, על כל בעיה? כן, כן, על כל בעיה. האם זו התנהלות תקינה שבה על כל דבר רצים לבכות לגננת? טוב, זה כבר שאלה אחרת. אבל בשורה התחתונה, בית המשפט העליון הוא הגורם השלטוני שמכריע מה דינה של כל סוגיה פוליטית שמגיעה לפתחו. אז תעשו טובה. אם אתם מדקלמים את כל שחקני נבחרת ישראל, או מכירים את כל שחקני הסדרה, משחקי הכס או חברים, תעשו עוד מאמץ קטן ותכירו את שחקני בית המשפט העליון. או לפחות אחד מהם.